אחד הדברים שיש בין תאומים, שזה ידוע, זה הטלפתיה. למשל, אני יכולה לחשוב על שיר בראש, פתאום היא מתחילה לשיר אותו, זה כאילו, זה קורה. אני גדולה כזה, היי. אני אבחר שיר ונראה אם תציע. טוב, תביאי את העניין. תשאירי את המנים. עולם מושלם, אני נזכר אחי שלא מרדם? בוא נבדוק. כשאתה פתק. אחי, זה נזמן, אחי.